טוב, אני ערן מ-Outbrain. ההרצאה הזאת זה הרצאה שאנחנו הולך לראות איזשהו משהו שהוא מושגים שהם די מורכבים מתוך הדבר הזה שנקרא Reactive Manifesto, שזה איזושהי קבוצה של אנשים שהתארגנו לחשוף את הפאטרנים שהתגלו בחברות שהם עובדים בהם, שהם מתעסקות בהרבה סקייל. המושגים האלה, הם, כשקוראים את ה-Reactive Manifesto, אז זה מעניין וזה נראה הגיוני, אבל כל המושגים נורא נורא אבסטרקטיים ונורא מבלבלים, וההסברים שם קשה להבין מתוכם על מה באמת מדברים פה ובמה מדובר ואיך אני הופך את זה למשהו אמיתי בחברה שלי. אני אעבור על המושגים האלה ממש בזריזות, אבל רק בגלל שזה הטכניון פה, אבל לא ניכנס לזה ממש לעומק. נשלול ישר לתוך דוגמאות של איך זה נראה בחיים האמיתיים. אז responsiveness. Responsiveness זה בעצם אבן בניין הכי חשובה ב-Reactive Manifesto. היא אומרת שבעצם האפליקציה שלכם יש לה response time שהוא קבוע וידוע וצפוי. כשיש לכם כזאת תכונה, אז בעצם האפליקציה שלכם הופכת להיות יותר נעימה למשתמשים, יותר שמישה למשתמשים, קל לזהות שיש איזשהם בעיות במערכת. כל זה כמובן, אם בכלל יש לי למערכת שלי איזושהי יכולת לעמוד בזה שלא הכל קרס באופן טוטלי. רזיליאנס. אז רזיליאנס, המערכת בעצם נשארת רספונסיבית, גם כשיש כישלונות במערכת, והמושג פה כישלונות, מפרידים בין ארורים, שזה שגיאות שאנחנו מכירים מראש, והקוד שלנו כבר מקודד אליהם, לדברים שהם פטליים ולא צפויים, כמו למשל סרבר קראש, נטוורק אוברלואוד, חתכו לי את הקבל של ה... זה. אז אני עדיין נשאר רספונסיבי, גם כשיש פיילירס, עד כדי האפשר. אלסטיסיטי, אז היכולת של המערכת לגדול ולהישאר רספונסיבית בלואוד משתנה של המערכת. אלסטיות היא מאוד מעניינת, כי אלסטיות אמיתית אומרת שאם אני מכפיל את כמות הריסורסים שיש לי, אני בעצם מכפיל את ה-throughput של המערכת. לא יודע כמה אנשים פה מכירים באמת מערכות שזה באמת קורה ככה, אבל זה תמיד נחמד לדבר על זה ולהגיד שאצלנו זה ככה. message driven, זה מושג טיפה אבסטרקטי, אבל בעצם בלי לקרוא את מה שכתוב פה, מה שזה אומר זה שהמערכת שלנו יש בה שקיפות ל... איפה נמצאים דברים, מי באמת מטפל בהם, מה שנחמד בזה שאנחנו משיגים איזושהי יכולת של שהמערכת יכולה לצמצם את עצמה כשאין טראפיק, ויכולה לדחוף אחורה את הטראפיק אם יש יותר מדי עליה, על ידי שליטה בגדלים של קיוז וכאלה דברים. אוקיי. עד לפה זה היה החלק התיאורטי. אנחנו נדבר על מערכת שאחראית על המטריקות, הדליברי של המטריקות לתוך איזשהו קומפוננטה שנקראת גרפייט ב-Outbrain. גרפייט אנחנו לא כתבנו, גרפייט נכתבה באורביץ. גרפייט זה שירות שנותן לכם לשמור בתוכו מספרים, מטריקות שמשתנות לאורך זמן, ובצד השני לקרוא אותם. זה בערך מה שזה נותן. אנחנו משתמשים בזה גם בשביל ה-insights של trouble shooting של מפתחים, גם מבססים על זה אלרטים. יש למערכת הזאת חשיבות מאוד גדולה, ואנחנו רוצים כאילו שמפתחים יהיו מסוגלים לשלוח כל מטריקה שעולה על רוחם, מאינספור מכונות ובקצבים שהם צריכים.
וברזולוציה שהם צריכים. ממש בקצרה, איך גרפייט נראה, בשביל לאפשר את הסקיילינג של גרפייט, פיצלו אותו לשני חלקים ממש בגדול. צד אחד זה איזושהי ספרייה שנקראת קרבון, שמאפשרת כתיבה של המטריקות, קריאה משל המערשת וכתיבה לתוך איזשהו פייל סיסטם שהוא בנוי מראש להיות מסוגל לכתוב מטריקות שהן טיים סיריס. ובצד השני איזושהי אפליקציה שיודעת לעשות את הגרפינג ואת כל ה... עם כולל פונקציות וכל מיני דברים נחמדים. אנחנו נצייר, מסתכלים על הצד השמאלי. הצד הימני הוא כרגע לא ממש מעניין אותנו. הפרוטוקול של גרפייט, הפרוטוקול הפשוט שלהם, הטקסטואלי, זה שורות שנגמרות ב-backslash-n, שיש בהם את השם של המטריקה, איזשהו ערך שהוא מספרי, וטיימסטאמפ יוניקסי. יש פה דוגמה. יש גם פרוטוקול שנקרא פיקל, שהוא נדמה לי פייתוני. אנחנו לא משתמשים בו, גרפייט נכתב בפייתון. ולמיטב ידיעתי רוב המערכות לא משתמשות בזה. אוקיי, אז אנחנו התחלנו את הדרך שלנו די גישה די נאיבית, אמרנו כל האפליקציות שולחות מטריקות לגרפייט, וסבבי בבי בבי, זה החזיק ככה בכמה ימים הראשונים כשעוד היה ממש מעט מטריקות. חיים שאל אותי כמה מטריקות זה היה, אז אני לא ממש זוכר, אולי אריאל זוכר. 500,000. 500,000? אז 500,000, הנה יש פה מישהו ש... זה החזיק עד 500,000 בסך הכל, הכל ה... זה, ואז התחלנו לראות שהמערכת ממש סובלת. היו הרבה מאוד חורים בגרפים, כי היו נפלו מטריקות על הרצפה. והבעיה שזה קורה, אז בעצם אי אפשר לבסס על שום דבר, כי חסרים לכם מידע בגרפים. הדבר הבא שניסינו, זה איזושהי התחכמות עם, יש לנו לוגסטאש שאוסף לוגים, יש לו לוגסטאש שהוא כזה, יש לו כל מיני endpoints, אפשר להגיד, הנה אני פותח פה TCP socket, ואני יכול לכתוב לתוכו, או לכתוב ל-RabbitMQ, שזה Q, ובצד השני יהיה קומפוננטה של לוגסטאש שקוראת מה-Q וכותבת לגרפייט. נשמע מאוד טוב על הנייר, אממה, היוצר הזה הוא כל כך איטי שהוא נתקע, ופשוט כל האפליקציות הפסיקו להיות מסוגלות לכתוב לגרפייט. ואז אנחנו אמרנו, אוקיי, מה הבעיה? אני אחליף את הקומפוננט הזאת של לוגסטאש במשהו אחר שנקרא גרפלו, אני כותב אותו, והוא יהיה מהיר והסינכרוני וכל מעולה. אממה, הצד השני שקורה, הוא קרה לאט מדי. מה שקורה תמיד למערכות של קיואים שהם in-memory, כשהקיואים גדולים, אני לא יודע מי פה נתקל בזה, אבל כל מי שמתעסק עם הרבה דאטה שעובר דרך קיוז, המערכות האלה נתקעות, תוקעות את הפאבלישרים, תוקעות את מי שמשתמש בפאבלישרים האלה, והכל נשפך על הרצפה. זה גם כן החזיק לנו בערך אולי יום. השלב הבא, אמרנו, אוקיי, אני לא צריך שום מערכת של קיואים, אני עושה את הכל בעצמי, רק אני מגן על גרפייט מפני ההמון הזוהם הזה שכותב אליו, תכף נראה את הקנה מידה, אבל מדובר כאילו בעצם בכל האפליקציות שיש לנו, על כל ההוסטים, בכל הדאטה סנטרים, כולם כל הזמן כותבים מטריקות וכל הזמן בקצבים גבוהים, וגרפייט הוא אמנם מתוכנן לעמוד בזה, אבל הוא עומד בזה עד קצב מסוים, מקצב מסוים הוא כבר לא מחזיק. אז גרפלו הוא היה התשובה שלנו, זה גם כן החזיק עד לשלב מסוים. הבעיה פה הכי גדולה הייתה שהיה לנו רק קרבון רילי אחד, והוא לא הצליח להחזיק את הקצב. אז הוספנו עוד קרבון רילייז. עכשיו קיבלנו מצב שאנחנו א', לא 100% unavailable, שאחד הרילייז האלה, תכף נראה מה זה הרילייז האלה בכלל, אנחנו לא 100% unavailable כשאחד הרילייז הוא למטה, או פחות ריספונסיבי, ואנחנו מסוגלים לשלוח כמויות גדולות של דאטה.
כשהדאטה, כשכמות הדאטה גדלה, התחלנו לגלות את הבעיות המעניינות באמת. ופה מתחיל הזה. אז המודול הזה שנקרא גרפלו, התפקיד העיקרי שלו זה להגן על גרפייט, ועל ידי כמה שיטות. אחד זה באצ'ינג של מטריקות, שופכים עלינו מטריקות בקצבים גבוהים, אחת-אחת. אנחנו אוספים אותם בתוך באפר, ורק כשהבאפר מספיק גדול כמו שאנחנו רוצים, אנחנו שולחים בעצם פיילוד מאוחד לתוך גרפייט, ומורידים לו את הקונטקסט סוויצ'ינג. הוא כתוב עם ספרייה שנקראת נטי, שהיא ספרייה של נטוורקינג, מאוד לואו לבל, אבל מאוד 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 חביבה ועוזרת לכל מי שכותב קוד אסינכרוני בג'אווה. עוד משהו שאנחנו עושים בגרפלו בשביל לצרכי DR, אנחנו רוצים שאם אחד הדאטה סנטרים שלנו נעלם, עדיין יהיה לנו את המטריקות, וזה קורה הנעלם הזה כל יום. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו משכפלים את כל מטריקות שנכנסות לגרפלו, הן משוכפלות לשני אינסטנסים של גרפייט, שנמצאים בשני דאטה סנטרים מרוחקים. הפיצ'ר הזה הוא לא הכרחי שהוא יהיה כתוב ככה, ככה אנחנו מבצעים את זה היום, א', בגלל שזה עדיין עובד, ב', בגלל שזה עובד. זה אחד הקשיים הכי גדולים פה במערכת, הכתיבה over the one. היה שם איזו שאלה? אוקיי. הדיפלוימנט של המערכת, ממש ממש בגדול, יש מספר דאטה סנטרים, בכל... היה לי פה איזה... נפל. בכל דאטה סנטר יש הרבה קליינטים שכותבים לגרפלו. גרפלו עושה את הבאצ'ינג, כמו שאמרנו, ושולח את המטריקות לאיזשהו פרוסס שנקרא, הוא פרוסס ברשת, כן? שנקרא Carbon Relay. Carbon Relay זה הדרך של גרפייט לעשות אבסטרקציה למיקום של הדאטאבייס שלו וכל ה... זה, אז יש... מאפשרים לו לשים כמה Carbon Relay שאתם רוצים, שם אפשר להכניס לוגיקה של ראוטינג וכל מיני דברים פאנסי, והוא כותב לפייל סיסטם של גרפייט. וגרפלו גם משכפל לדאטה סנטר מרוחק. אז ככה זה נראה ממש ממש בגדול המערכת שאנחנו מדברים עליה עכשיו. יש מגוון גדול של קליינטים, זה לא ממש משנה, שכותבים לתוך גרפלו. בגדול לכתוב מטריקה אפשר ממש בקלות, למשל עם נטקאט, פשוט כותבים את השורה, עושים פייפ לתוך נטקאט ונשלח לתוך הגרפייט או גרפלו, מה שרוצים. אוקיי, הקליינטים ששולחים לנו מטריקות, הם רובם, אם לא כולם, מה שהם עושים, הם פותחים קונקשן, שולחים שורה-שורה, מטריקה-מטריקה, עד שנגמר להם כל המטריקות וסוגרים את הקונקשן. הסיבה שהם עושים את זה כנראה בגלל שזה פשוט הרבה יותר קל לכתוב ככה קוד, וגם כדי לא להחזיק ריסורסים על גרפייט. לגרפלו זה לא ממש משנה אם עושים את זה ככה או אחרת, אבל בעצם מה החוסר באפרינג הזה שהם עושים, זה יוצא הרבה אינטראפטים בצד שמקבל, בצד של גרפלו, או גרפייט. אז הסקייל שאנחנו מדברים עליו, רואים את המספרים? גם אחורה? אריאל, רואים? אוקיי. גם יש פה איזה אור. אז יש לנו פה שלושה קווים, כל אחד זה דאטה סנטר אחר, זה הכמות טראפיק שיש בתוך כל דאטה סנטר. בכל דאטה סנטר יש לנו אחד קטן שמקבל משהו כמו 750 אלף מטריקות בדקה, ועוד שניים שמקבלים איזה 1,500, מיליון וחצי כל אחד בדקה. ביחד זה מעל 4 מיליון מטריקות בדקה, זה מה שהמערכת הזאת מטפלת בו. מספר concurrent connections,
בקטן 750, זה בערך כאילו חלקי אלף מהכמות המטריקות. בשני דאטה סנטרים הגדולים שלנו, 1500 concurrent connections פלוס. הטראפיק סדר גודל 30 מגה-ביטס פר סקנד בכל דאטה סנטר. זה לא המון, אבל כמות האינטראפטים היא מאוד גדולה. אוקיי, את הסיפור הזה מחזיקים בכל דאטה סנטר שני אינסטנסים, שני הוסטים, שכל אחד יש לו 4 קורים, לא איזה מכונות מפלצות, זה המכונות הכי קטנות שיש לנו, והן יכולות להחזיק יותר. גם אינסטנס אחד של גרפלו, היום יכול להחזיק עדיין את כל הטראפיק שמתקבל בתוך דאטה סנטר, זה מאפשר לנו לעשות דיפלוימנט, זה מאפשר לנו דאון טיים של חלקי של המערכת. בבנצ'מרקינג הגענו להרבה יותר מזה, אבל בבנצ'מרקינג אנחנו מסוגלים להגיע לרמות הקונקרנסי. אז קשה לדעת כמה באמת אפשר, רק כשנגדל עוד ועוד אנחנו נדע. איך הקוד או הדיזיין של בפנים נראה? זה נטי. נטי הוא, יש לו פייפליינס, והפייפליין הוא בעצם שורה של הנדלרים, כשכל הנדלר הוא או קודק או עושה משהו עם מה שעובר דרכו, איבנטים. אם הוא קודק אז הוא יכול לשנות, לעשות טרנספורמציה למסד שעובר דרכו, אם הוא הנדלר אז הוא עושה איתו משהו, או מאבד, או זה כמו סטורם שדיברו קודם. אז מה שנכנס לנו פנימה, יש איזשהו רכיב שאנחנו משתמשים בו בשביל לזהות, האם יש מישהו שהוא איידל, שכאילו התחבר אלינו, אבל הוא בעצם כבר הקונקשן שלו לא באמת בשימוש. יש איזה משהו שחותך את השורות, יש איזה משהו שהופך את זה לסטרינגים שג'אווה מכיר, יש איזה משהו שעושה באצ'ינג, ויש משהו שדואג לזה שהבאצ' יישלח. בעצם השיטה הזאת היא מאפשרת לבנות ביזנס לוג'יק באמצעות נטי שהוא מאוד לואו-לבל די בקלות, זה הרעיון פה. בקצה הפייפליין יש קליינט של גרפייט, שהוא גם כן נטי, הוא נראה ככה, הוא גם כן, יש בו איזה משהו שמזהה שהטארגט שלו הוא כבר נפל כנראה, או שהוא התנתק, או שהוא whatever, נעלם. יש משהו שיודע לקחת את המטריקה ולהפוך את זה לבייטים, ויש משהו שיודע ממש לעשות את כל ההתעסקות עם הנטוורקינג, ולזהות שיש בעיות ברשת, שאנחנו כותבים מהר מדי, כותבים לאט מדי, עושים כל מיני עניינים. תכף נדבר על כל הדברים. אז כשאנחנו כותבים לגרפייט, אנחנו כותבים למספר carbon relays, שזה ה-entry point של גרפייט. על מנת שלא נעמיס אחד מהם, אנחנו עושים load balancing ביניהם. מתוך הקליינט, זה ראונד רובין פשוט, זה כל הסיפור פה. ריטרייז, קורה לנו לא מעט שאחד החבר'ה האלה, הקרבון רילייז, פתאום אחד מהם נהיה איטי, אחד מהם קורס, יורד, עולה, whatever, היה איזה בליפ ברשת והתנתק לי הקונקשן, הקליינטים עושים ריטרייז. יש לנו מספר טרגטים, אנחנו מנסים, עושים ניסיון הכי אמיץ שאנחנו יכולים למצוא את אחד הטרגטים שאפשר לכתוב אליו עדיין. ריקונקט, אותו דבר, יש כל הזמן יכולים להיות בעיות ברשת, בייחוד מה שעובר over the one, לא קיבלנו אק בזמן, אנחנו כבר מתנתקים. אז הקליינט גם עושה ריקונקט כל פעם שצריך. זה סתם, שיהיה לכם על מה להסתכל. אז המטריקות גם מתרפלקות בין הדאטה סנטרים. כמו שאמרנו, אנחנו עושים את זה רק בשביל לצרכי DR. נכון, זה לא הדרך הכי זה, אבל זה הדרך שאנחנו עושים את זה. זה החלק שהוא הכי מאתגר פה בכל המשוואה, בכל הסיפור הזה. פשוט מהסיבה הפשוטה שלכתוב, אין לנו קו dedicated בין הדאטה סנטרים.
לכתוב באינטרנט בקצבים גבוהים זה אתגר מעניין, בוא נגיד עד כדי בלתי אפשרי, אבל זה מה שעושה את החיים שלנו מעניינים כמתכנתים. אוקיי. עכשיו מתחילות הבעיות הבאמת מעניינות, כי הבעיה הגדולה שלנו שאנחנו עובדים בקצבים נורא נורא גבוהים, ואז מתחילים להתגלות כל מיני בעיות מוזרות, כמו למשל, מישהו משך את הקבל של הראוטר בדאטה סנטר, וכל הדאטה סנטר נעלם, whatever, או נכבה שם החשמל, או לא יודע מה, היה שערה בניו יורק, כל הגנרטורים מוצפים במים, לא יודע, כל ההנפצות האלה שכל הזמן קורות מאיכשהו, לא ברור. אז מה שקרה, שאנחנו גילינו שבמצבים מסוימים, ה-TCP stack, למרות שהוא אמור להיות מסוגל לגלות את זה, לא מזהה שהקונקשן שאנחנו כותבים אליו הוא בעצם למטה. מה שקורה אז, המערכת יושבת, מחכה לאקים, אין שום אק, ואז אנחנו בעצם אומרים, הקונקשן הזה הוא כבר לא רייטאבול, אבל הוא לא מנותק, הוא עדיין חי. וכל המערכת נתקעת. מה שעשינו זה פשוט לזהות, לשים איזשהו טיימאוט, לזהות אם קונקשן מסוים הוא צ'אנל של נטי, הוא איידל במשך איזשהם מספר שניות, אנחנו פשוט מנתקים אותו, והמערכת כבר אוטומטית עושה ריקונקט עד שאפשר. בפעם הראשונה זה לא עבד, בפעם השנייה שעשינו את זה כבר, שהדאטה סנטר נפל, זה עבד יפה, והיום אנחנו שמחים. אוקיי, קיוז. אז למרות שניתקנו פה את הרכיב שנקרא קיו מהמערכת, מתחבאים פה קיוים בתוך המערכת ואנחנו לא רואים אותם בעיניים. יש קיוז בתוך המערכת הפעלה, מה שנשלט על ידי ה-SO backlog של סוקטס. יש קיוז בתוך ה-event loop של נטי. יש קיוז בנטוורק אינטרפייס כשאנחנו כותבים החוצה. יש קיוז חיצוניים בכל מקום שאנחנו עוברים, כל דיווייס כזה שעוברים באינטרנט. עכשיו, הקיוז האלה הם בעייתיים. למה הם בעייתיים? ברגע שיש לכם קיוז ואתם לא יודעים על קיומם או לא שולטים על הגודל שלהם, מה שבסוף קורה זה שאנחנו תחת תנאים מסוימים של אוברלואוד, יכולים לקרוס בגלל שאנחנו מחזיקים יותר מדי דאטה בזיכרון, נגמרים לנו עם כל הריסורסים, הכל מתפרק על הרצפה. מה אפשר להיות? מה אפשר לעשות בעצם? אז יש דרך אחת שהיא נקראת להפעיל back pressure, שזה בעצם לדחוף את הקליינטים אחורה. יש דרך אחת שהיא נקראת load shedding, שזה פשוט לזרוק על הרצפה את הריקווסטים האלה. אני לא מטפל בהם. שאפשר אולי לעשות איזה משהו באמצע, שזה לזרוק אותם על הדיסק ולכתוב אותם אחר כך. בכל מקרה, ה-SLA שלכם, ברגע שאתם עושים את זה, הוא יורד. אנחנו רוצים לראות מטריקות near real time. ברגע שאנחנו עושים כאלה מנגנונים, אנחנו כבר לא מסוגלים לתת את זה ב-real time. והדרך השלישית שיש לכם זה פשוט להגיד אני לא יכול יותר וליפול, אבל אנחנו לא עושים כאלה דברים. אוקיי. עוד בעיה שהרבה פעמים לא מבינים אותה בקיוז, זה שקיוז גורם ללייטנסי. ברגע שיש לכם קיוים שגדלים, הלייטנסי של המערכת, אולי הסרופוט הוא סבבה, אבל הלייטנסי של המערכת גדל במספר האיברים שיש לכם בקיו. אם לוקח לכם X זמן לאבד איבר בקיו, אז ויש קונסיומר אחד, אז זה X כפול מספר האיברים בקיו, זה הלייטנסי שלכם. הרבה פעמים, המדד הזה הוא לא, הוא מה שאנחנו מודדים כמתכנתים, הוא הזמן שלוקח לנו לעשות פרוססינג, ולא הזמן שלוקח על כל ה... אם משהו נכנס לקיו, אנחנו לא מודדים את כל הזמן שלוקח לו לעבור בקיו. ונדמה לנו שהכל בסדר, אבל זה לא. אז מה עושים? אז האסטרטגיה שאנחנו בחרנו היא back pressure.
איך אנחנו עושים back pressure? סליחה, למה back pressure זה טוב? למה אנחנו עושים back pressure? כדי שהמערכת שנמצאת במצוקה לא תקרוס, אנחנו רוצים שהיא תמשיך לתפקד, אבל בדרך סבירה. אנחנו... אוקיי. איך אנחנו עושים את זה? בנטי, נטי מספק לנו איזשהו איבנט, כשהצ'אנל שאנחנו כותבים אליו, הוא מפסיק להיות רייטאבול. זה קורה כשכל הבאפרים מתמלאים של המערכת הפעלה, והוא יותר לא מסוגל לשים את הכתיבת שלכם בשום מקום, אז הוא אומר לכם, מעכשיו כל מה שאתם כותבים בעצם נכנס פה לתור גדול, ואני לא מסוגל לכתוב את זה. אנחנו, כשזה קורה, הולכים ועושים, בעצם מכבים את הקריאות מהצד השני, כאילו מפסיקים לקרוא מטריקות מהרשת, וגם מפסיקים לעשות אקספטים. המנגנון הזה עבד לנו ממש יפה בהתחלה, ובאיזשהו שלב זה הפסיק לעבוד ולא הבנו למה. וכשהבנו, אז הבנו שזה פשוט לא קורה מספיק מהר. כשזה קורה, אז המערכת כבר במצוקה כזאת, שזה מאוחר מדי. זה עוזר, אבל לא מספיק תחת לוד ממש גבוה. האסטרטגיה הבאה שנקטנו בה, זה פשוט לעשות throttling based על מספר ה-outstanding messages ששלחנו. ככה אני יכול לשלוט בכמה אני כרגע מחזיק בזיכרון, בבאפרים שהם אפילו אולי לא בשליטתי, ואני לא רואה את הקיואים האלה, אבל זה עדיין על הזיכרון של המכונה, ועדיין כל המערכת סובלת אם יש הצטברות. אז אנחנו, ברגע שאנחנו עוברים איזשהו threshold, אנחנו עושים back pressure, מפעילים back pressure, עד שהמערכת יורדת מתחת ל-threshold מסוים יותר נמוך, ואז אנחנו מחזירים את הקריאות. אוקיי. בצד שאנחנו מקבלים מטריקות, אחד הבעיות כשיש לצד הקורא, שהצד הקורא לא מסוגל לזהות שקונקשנים אליו הם בעצם כבר לא אקטיביים. אין שום דרך, לא משנה מה הפרוטוקול שאתם משתמשים בו, לדעת שהפסיקו לכתוב אליכם. פשוט ככה זה ב-TCP. אז מה שאנחנו עושים זה אותו דבר, אנחנו עושים טיימאוט, ברגע שאיזשהו קליינט נראה שהוא ליקי, יש שם הרבה זמן היה איידל, אנחנו פשוט סוגרים אותו. כן, יאקי. עושים אגרגציות. קודם כל זה מחזיק והכל סבבה, אבל אתה, בגלל שיש לך גרף הלוג פרוקסי, והוא אחד מול רבים, והם יכולים לחכות קצת, אבל הוא, אם מצטבר עליו הרבה ומתנפלים עליו, הוא, אין לו שליטה על כמה קליינטים מתנפלים עליו במקביל. הדרך שלו לשלוט בפרשר שמופעל עליו, זה לדחוף את זה קצת אחורה. עכשיו, יכול להיות שיש לך עוד אינסטנסים, יכול להיות שאתה מוסיף, תכף נדבר על זה, עוד אינסטנס שזה קורה, כן? כשאתה מגלה שזה קורה הרבה פעמים, אתה מעלה עוד גרף עלו, ויש לך עוד קפסיטי. זה הרעיון פה. ונכון, שיכולים לקרות פה מצבים, שאני מפעיל כל כך הרבה לחץ על הקליינטים, כן? של מעיט אותם כל כך הרבה, שאצלם מתחילות הבעיות. הם בעצם כבר יש טיימאוט בצד של הקליינט. אז אתה צריך לחשוב האם זה, מה עדיף לך? האם עדיף לך שהמערכת תקרוס כולה, או שיש לך איזושהי בעיה נקודתית קטנה באיזשהו אחד הקליינטים או כמה. In practice, אנחנו מפעילים הרבה מאוד back pressure במערכת, והגרפים שלנו יש בהם מאוד מעט חורים, כאילו אני מסתכל כל הזמן על הגרפים, אין שם משהו שאתה רואה אותו. כאילו, פעם ביום יש לך איזה חורון בזה, וזה לא ממש מפריע. מתי קוראים המצבים האלה של כל מיני half-open sockets, סרבר, חוץ מזה שהוא ליקי שיש בעיה בקוד, יש מישהו מת בדרך, כל מיני כאלה דברים, והוא לא הספיק לשלוח את כל הזה. כמובן, נשאר לא עוד הרבה. לא עוד בלנסינג, אבל התחלתי אחרי, חיים.
load balancing. אוקיי, אז יש לנו, אנחנו רוצים להיות מסוגלים לשים כמה אינסטנסים של גרפלו ולחלק ביניהם את העומס כדי שנוכל להיות אלסטיים גם פה. גם שהקליינטים יהיה להם הרבה טרגטים לכתוב עליהם. כשהתחלנו לעשות את זה, אז הפענו איזשהו מנגנון של TCP Keep Alive, שעזר לחלק את העומס, אבל החלוקה של העומס הייתה מאוד לא הוגנת, והייתה מאוד מאוד סטיקי, ולמעשה אחד האינסטנסים תמיד קיבל את רוב הטראפיק, והשני קיבל פיפי, כי הוא עלה השני, ומדי פעם זה היה טיפה מתחלף או טיפה מתאזן, אבל זה אף פעם לא היה באמת בלנס. עוד איזושהי דרך שחשבנו עליה זה אולי נשתמש ב-HA פרוקסי, אבל מה, פרוקסי על פרוקסי? זה לא קצת מגוחך, אנחנו פרוקסי בעצמנו, האם HA פרוקסי יהיה מסוגל לעמוד בעומס שאנחנו עומדים בו, ואם הוא יכול, אז מה בעצם עשינו? זה נראה כזה קצת מוזר. דרך אחרת שאפשר לעשות load balancing זה DNS, וזה דרך טובה, אבל היא מסובכת, וגם כן, מה קרה? יש ישיבה עכשיו? מקווה שזה לא מקליט את זה. האם יש איזושהי דרך אחרת לעשות את זה? אז התשובה היא כן. השיטה שנקטנו בה זה להשתמש בקונסול. יש איזושהי הרצאה על קונסול, אני לא יודע אם היא היום או מחר. מה שאנחנו עושים עם קונסול, כל המודולים שלנו נרשמים בקונסול, אנחנו יודעים איפה הם, מי הם, מה הם, ולקונסול יש מנגנון של DNS דרכו, שבעצם מאפשר לי להשאיר את הקוד בקליינט כמו שהוא, חוץ מאולי השם של ה-host name, אני מבקש console.graphalo משהו כזה, הוא מחזיר לי רשימה של הוסטים, הוא רק אחד, והוא בעצמו עושה את ה-load balancing בין כל פעם שהוא מחזיר ריספונס. אז כל קליינט פותח קונקשן, מקבל איזשהו הוסט אקראי, וככה הטראפיק מתחלק בין האינסטנסים. אוטו-סקיילינג. אז זה איזשהו משהו שאנחנו לא עשינו, אנחנו רוצים לעשות. כן. זה לא persistent connections. אז ה-TTLים שאנחנו משתמשים הם מאוד נמוכים, וה-connection הוא לא persistent, אמר, סיפרתי בהתחלה שהקליינטים מתחברים כל פעם מחדש, ולכן הם כל פעם זה נכון, אם זה היה persistent, אז יכול להיות שזה לא היה מספיק, אבל תמיד אנחנו יכולים לסגור לו את ה-connection, הוא יצטרך להתחבר מחדש. אז אוקיי, אז אוטו-סקיילינג, אבל זה נכון. מה? לא זוכר את המספרים. שניות, בסדר? דקה. הדיפולט של הקונסול זה 0. אני לא זוכר בזה, איפה... כמה? 0? 0. תודה. על הקונסול אתה לא עושה מודלנסים? על הקונסול? לא. קונסול זה DNS, כשמסתכלים על זה ככה, פה. קונסול שהרגיסטריישן זה אייג'נט שרץ לוקלית, יש גם זה, הוא בנוי נכון. תלכו ותסתכלו על זה וגם יש הרצאה של, שכחתי איך קוראים לו. כמה נשאר לי? אוקיי, אוטו-סקיילינג. אז כשבנינו את המערכת עכשיו, מה שיש לנו עכשיו ביד, מה שחסר זה להיות מסוגלים לזהות שלמערכת חסרים ריסורסים, לעשות ספין לאינסטנס חדש, הוא נרשם בקונסול ואוטומטית מצטרף לחגיגה. לצערי עדיין לא ממומש, אבל זה לא כזה בשמיים לממש את זה. וכדאי מאוד. יש עוד שאלות? כן. למה? כי הוא פשוט וכי לא היינו צריכים לשנות שום דבר בקליינטים. כן, הוא כותב, ככה כל מה שאני צריך לעשות, אני אפילו יכול, אני לא חייב אפילו להעלות את המטריקות לזיכרון, אני יכול לקחת באפרים, לא עשינו את זה, כי חשבנו לעשות כל מיני קומפלקס איבנט פרוססינג וכל מיני כאלה דברים, אנחנו לא עושים,
אבל ברגע שאתה, זה פרוטוקול נורא פשוט, ונורא נורא פשוט לעבוד איתו. נכון, פיקל הוא לא נוח בג'אווה. בגלל זה? כן. הקרבון רילי הוא, יש אימפלמנטציות, שכחתי להגיד, יש אימפלמנטציות מצוינות, לפחות על הנייר, לא בדקנו עדיין, של קרבון רילי שהן אסינכרוניות, חלק, יש, ראיתי אחד שכתובה בנטי עם סקאלה, אחד שכתובה בגו, אני בטוח שהם טובים הרבה יותר ממה שמגיע עם גרפייט בנדלד, ויש גם, יש להם יכולות של ראוטינג, ויש להם יכולות פנטסטיות ומסינכרונים ווואלה וואלה. הבעיה שחסר את היכולות האחרות שאנחנו עושים, ואני לא יודע אם יש בהם את כל המנגנונים שתיארתי פה, למרות שיכול להיות, יכול להיות. אבל למשל, איך שאנחנו עושים DR, אז אין לי את זה שם. נכון? אפשר לעשות את זה גם בדרך אחרת. הם גם לא היו קיימות ש... אחד הדברים ש... כאילו, הבוטלנק שלנו היום זה, זה הקרבון רילייז, אוקיי? זה, זה השלב הבא. להחליף את הדבר הזה, ואם זה יהיה כל כך טוב, אולי אפשר להוריד את גרפלו. אני לא פה, אתה יודע, אם זה יעבוד יותר טוב מזה, ולמה צריך עוד רכיב במערכת? נכון. זה סתם טקסט בשביל יהיה לכם, כן. את ה? המנגנון של הסטורג' של גרפייט הוא לא הבוטלנק שלנו. נכון, יש היום עבודה להחליף את הסטורג' של גרפייט עם קסנדרה ובקנדים אחרים. כרגע זה לא הבעיה שלנו. זה יהיה. ל? זה מה שהם עושים. אנחנו לא, אחד הדברים שרצינו זה שלא נצטרך לשנות את הקוד הזה שרץ בתוך המודולים ששולח מטריקות. שהוא יישאר כמו שהוא, כי הוא כתוב לא רע. כן? זה קוד האל עשה עבודה נחמדה. היה איזושהי אבלואציה לרימן, אני לא זוכר מה היה האוטקאם שלה, אבל רימן בתקופה שעשינו אבלואציה, לא היה לו שום מנגנונים של שרדינג ו... כאילו, זה היה אינסטנס אחד, ואם הוא קורס לך, הוא קורס לך, זהו. ואנחנו לא רוצים לעבוד ככה. אבל אולי היום, אני כבר לא עוקב, אבל אולי היום כן. לא, אותו פתרון שעשית עם קונסול, אתה יכול לעשות גם רימן, אני רק אומר, אתה יכול לזרוק את כל הבקאנד, אנחנו יכולים לנסים מה שאתה רוצה. שים אינפלקס דיבי, שים לטקס, שים קסנדרה, כי זה חוסך את כל ה... אני אבדוק את זה. אחזיר לך תשובה. ככה אומרים בטכניון. אז גם אבישי שאל, ופיקל הוא פשוט פחות נוח בג'אווה, הקליינטים בכל מקרה שולחים את ה-line format של גרפייט. היום כבר יש, אני חושב, ספריות שהן גם בג'אווה יודעים לשלוח פיקל, אז לא היה. לא שזה נורא נורא מסובך, זה פשוט מגעיל. זה פרוטוקול של פייתון ולא של ג'אווה. איבנטים. לא ראיתי. סליחה? לא להשתמש בו. לא.
עוד שאלות? אוקיי, אז אנחנו מגייסים. מי שזה מעניין אותו, יש א' את הריאקטיב מניפסטו, ב' הרצאה שחבל על הזמן של דונלד קון מטייפסייף, שמדברת על, אני אפרסם גם את הסליידים, אז לא חייב לצלם, שמדברת על ריאקטיב, אבל יותר בצד התיאורטי, ממש שווה. יש פה לינקים לגרפלו, לגרפייט, לכל הדברים שדיברנו עליהם.